שלום לכם, וטוב שחזרתם. בפרק הקודם שאלנו מדוע חומצה קרבוקסילית היא חומצה? והיום אנחנו נענה על השאלה. חומצה קרבוקסילית מתפרקת במים ליונים לקבלת יון הידרוניום H3O+ ואניון בשם קרבוקסילט. קבוע שיווי משקל הוא הקבוע Ka של החומצה, ובדרך כלל אנחנו נתייחס ל-PKA. היות שכל החומצות הן אורגניות, אנחנו יודעים שהחומצה איננה חומצה חזקה, כך ששיווי המשקל נוטה למגיבים. חשוב לזכור שהחומצה תתפרק ליונים כמעט במלואם במים, רק כאשר ה-PH של התמיסה גבוהה יותר מה-PKA של החומצה. בואו נסתכל עכשיו על שני חומרים ונשווה ביניהם. ניקח כהל במים, כאשר המימן של הכהל הוא גם קצת חומצי, וה-PKA הוא בערך 16. בהוצאת המימן החומצי, אנחנו מקבלים את היון אלקוקסיד, ארומינוס, והיון ההידרוניום, H3O+. כאשר נמיס חומצה במים, נקבל את היון הקרבוקסילט, ואת יון ההידרוניום, H3O+, וה-PKA של החומצה בערך 5. מה לגבי אנרגיה? אם נסתכל בגרף של אנרגיה כפונקציה של קצב התקדמות הריאקציה, נראה שדרושה לנו הרבה פחות אנרגיית אקטיבציה כדי לקבל את יון הקרבוקסילט בהשוואה לאנרגיית הדרושה לקבלת יון אלקוקסיד של הכהל. החומצה האורגנית יותר חומצית מהכהל, כי יון הקרבוקסילט מיוצב על ידי רזוננס. אם למשל נדבר על יון האצטט שמתקבל מחומצה אצטית במים, נקבל שעל ידי רזוננס כל חמצן יהיה קשור לפחמן בסדר קשר של 1.5. והמיתן מחולק באופן שווה, כך שכל חמצן יהיה בעל מיתן של -0.5. בואו נסתכל על השפעת האטומים שונים על רמת החומציות של החומצה. נתחיל מחומצה אצטית בעלת PKA של 4.74. אם נחליף את אחד מהפרוטונים בכלור, נקבל חומצה יותר חזקה, כי ביצירת האניון הכלור מייצב חלק מהמיתן על ידי האלקטרושליות שלו, ואז ה-PKA יורד ל-2.86. בואו נחליף שני מימנים בשני אטומי כלור, כך שנקבל חומצה עוד יותר חזקה בעלת PKA של 1.26. כאשר נחליף את שלושת המימנים בשלושה אטומי כלור, נקבל חומצה מאוד חזקה, בעלת PKA של 0.64. בואו נסתכל על האפקט של אותו אטום כלור ביחד למרחק בו ייווצר המיתן השלילי. מיד רואים שכאשר הכלור בעמדת אלפא, החומצה יותר חזקה בהשוואה לחומצה המתקבלת כאשר אטום הכלור נמצא בעמדה בטא. ניתן להסיק שככל שמרחיקים את אטום הכלור מעמדה אלפא לבטא לגמא וכולי, החומצה נעשית פחות חזקה. עכשיו תוכלו לראות טבלה עם ערכי Ka ו-PKA שאני ממליץ שתבחנו ותשוו בין הקבוצות השונות. עכשיו נניח שאתם מבצעים סינתזה במעבדה לקבלת חומצה אורגנית שלא נמסה במים, כך שהיא מתקבלת בתערובת עם עוד חומרים אורגניים שגם הם לא נמסים במים. איך נוכל לקבל את החומצה באופן נקי? הריאקציה הכי פשוטה שאנחנו יכולים לחשוב עליה לחומצה היא ריאקציית חומצה בסיס. ניקח חומצה קרבוקסילית כלשהי שלא נמסה במים, אבל כן נמסה בממס אורגני. נגיב אותה עם תמיסה מימית של בסיס חזק בריאקציית סתירה לקבלת עוד קצת מים והמלח של החומצה. לפני הריאקציה, החומרים האורגניים וביניהם החומצה היו מומסים בפאזה אורגנית, הנמצאת מעל המים, כי הצפיפות של הפאזה האורגנית נמוכה מהצפיפות של המים. תוצר הסתירה, המלח של החומצה, נמס במים מפני שמדובר במלח. לכן החומצה שהייתה בממס האורגני, בתערובת יחד עם חומרים אורגניים אחרים, כעת מומסת בתור מלח במים. עכשיו ניתן להפריד את הפאזה המימית מהפאזה האורגנית באמצעות משפך מפריד. לאחר מכן נחזיר את הפאזה המימית למשפך נקי ונוסיף הפעם תמיסה של חומצה
למשל HCL, בכדי לנטרל את המלח האורגני. לאחר ההוספה, החומצה האורגנית תצא מהמים בתוך חומצה לפאזה אורגנית. תראו איזה יופי, למדנו לנקות חומרים אורגניים חומציים. בשיעור הבא נתחיל לדבר על הכנת חומצות קרבוקסיליות. יש שיעור מחמצן, להתראות.